הראו לי כמה אנחנו אחורה, דווקא לא כתבות, אלא כאילו במקביל שאני מרגישה שאני לא צריכה להביע משהו בכתיבה, אז אני הולכת לפעילות יותר אקטיביסטית, זה יותר יעיל, שמתי לב. אז נגיד בתקופה של החגים, אז ניסיתי להוביל איזושהי מחאה נגד הסיפור של תחבורה ציבורית, והרגענו צעדות לבית של אילת שקד ושל ציפי לבני, כי הם פעילו להם בשבת עם האוטו, כשהרבה אנשים התקבלו, וזה צבר כאילו המון תגובות, כאילו קיבלנו המון תגובות, פתחנו את זה בפייסבוק, צבר המון העדה, המון שכתבו לנו וראינו, וגם כשהתראיינתי לזה לכמה אנשים, אז כאילו נורא, אז קיבל המון... עכשיו, מעט מאוד, נגיד, כשאני מדברת עם אביב, אז אביב כאילו מבין את הראייה הרחבה, אוקיי? אבל כאילו יש לי תחושה בפעמים שאני מדברת אפילו עם אנשים כאילו שהם כתבים כמוני, ואני מנסה להסביר להם או עם הציבור, הם לא מבינים, נגיד, ועכשיו פתאום דיברנו על תחבורה בהיבטים סביבתיים, או... זה אולי 10% תופס, פחות, כאילו 10% לעומת ה-90% שתופס בעניין של השבת, כאילו, לאנשים... הרבה יותר קל היה להקל את זה מאשר את זה, וזה נורא כאילו... לא הבנתי מה לאנשים נורא התחברו לסיפור של התחבורה בשבת, כאילו זה נורא ברור להם שזה לא בסדר, יש פה עוולה וצריך לתקן את זה, וכולם נורא בעד, וכשפתאום אני מנסה לדבר ולקחת את הנושאים התחבורתיים, נושאים של רכב וזרע, אני בכוונה מקצינה את זה, אז הם לא מבינים, כאילו, הרבה יותר קשה לי להסביר להם, הרבה יותר קשה לי להסביר להם שרחוב ז'בוטינסקי יכול להיות שדרה, הרבה יותר קשה לי להסביר להם למה זה לא בסדר ששבילי אופניים מופרדים מהמדרכה, הרבה יותר קשה להסביר אולי זה בגלל שהתקשורת מציגה בדרך כלל פן ביקורתי ופחות את הפתרון. גם כי תרבות הפייסבוק וגם כי התרבות היום היא תרבות של כותרת וגמרנו, ווואלה, אני כותבת כתבות של 2,000 מילה ולמי יש כוח לקרוא אותם, אז אדריכלים קוראים את זה, אבל אני לא יודעת כמה מהציבור רחב יש לו סביבות כמו של 2,000 מילה. וזה נורא קשה, לי לקח הרבה מאוד שנים להבין את הדברים האלה, כאילו אם אני... אז נעמה, בואי נגיד לך שהשאלה, וזה פה שאלה, יש פה אתגר, שאנחנו לא כולנו ולא כל הזמן צריכים להתמודד איתו, אני גם מסכים איתם, של איך לקחת את הנושאים המורכבים האלה, ועתירי הזוויות, ולחדד אותם לדבר אחד שכואב, שדרכו אפשר על זה, ולעומת התחבורה, אני יכול להגיד לה, שבתוכנית שלי, יש לנו סריטה עם תחבורה ציבורית ואנחנו מתעסקים עם זה באופן אובססיבי, זה נושא שמעורר תגובות ואנרגיות וויברציות בציבור ובמאזינים בצורה יוצאת דופן, כי מה שרבים, בוודאי ממקבלי החלטות, אבל גם מחלק מעולם התקשורת שמנהלים את חייהם הרקע הפרטי לא מבינים, זה שיש מיליוני ישראלים שתלויים באוטובוס, והמיליונים האלה הולכים עם בטן מלאה על מצב התחבורה הציבורית בישראל, והם מגיבים בהמוניהם, והם כועסים בהמוניהם, והם פונים אלינו בהמוניהם, ולא צריך לכל אחד, כלומר הבן אדם שמחכה לאוטובוס שעה וחצי ולא מצליח לא צריך להבין את כל תפיסת לא צריך להבין את כל תפיסת הקיימות שצריך לזה, הוא מבין שהוא תמיד בזה כדי להגיע לעבודה וללימודים ושהילדים שלו לא מצליחים להגיע לבית ספר וזה מחרפן אותו. אביב, זה נכון, אבל כדי לשנות את זה וכדי להפוך את התחבורה הציבורית ליותר טובה, זה לא כאילו זה לא שאני אומרת שזה לא צריך לטפל במקרים הנקודתיים, צריך להציף את זה, אבל כדי לטפל בזה מהשורש, צריך לשנות את איך שמתכננים בישראל. כאילו, אם עכשיו אני מסתכלת על התוכניות החדשות, דוגמה, עשיתי כתבה מאוד מאוד גדולה על קריית גת, שזה תפס את הנושא של זה, הם מתכננים שם שכונה חדשה ל-25,000 איש, שאין לה שום... אי אפשר לתכנן של תחבורה ציבורית, אתה לא יכול לתכנן. בעולם שלכם שיש יש תחנת רכבת שמגיעה לקריית גת. אבל איך יש שאטלים, איך הם יגיעו לרכבת? מה את רוצה, רכבת שתעצור בכל בית? על מה אני לא מדבר? סליחה, אני מכיר יותר טוב ממך את קריית גת. עשיתי שמרה בכתבות אורנה, שנייה, אני לא מתעסקתי הרבה מאוד. אנשים אין להם אפילו תחבורה ציבורית. אורנה, דווקא קריית גת. יש שאטלים, אי אפשר רכבת. אבל אם היו עושים את הרכבת באמצע העיר, הייתם אומרים, למה עושים באמצע העיר? למה עושים באמצע העיר? דווקא בקריית גת, תחנת רכבת היא במקום טוב, לעומת אגב סדרות לדוגמה והבעיה בקריית גת